אהלן, צופה וויינט, אנחנו ביום רביעי, עוד יום עם מזג אוויר ממש נעים בתוך נובמבר, אבל גם היום יש סיכוי לגשמים מקומיים, כמו שאתם רואים גם בחוץ, בתמונת העננים, הנה צפונה רואים את העננים מתפתחים, וגם בתמונת הלוויין רואים את העננים האלה שמורידים גשם בשעות הבוקר באזור חיפה והצפון, ממש על החוף. אז עדיין יש סיכוי לגשמים מקומיים, רובכם, רוב הזמן, לא יראו גשם בכלל. וממחר אל תוך סוף השבוע, פשוט תנצלו כל שנייה, אם אתם יכולים להיות בחוץ, סוף שבוע מדהים לטיולים, לפעילויות, לים, ים שטוח, מדהים. גשם כנראה ביום ראשון, לא משהו גדול, אבל אווירה אחרת לגמרי, עם ירידה בטמפרטורות, ועושה רושם שבמהלך שבוע הבא נראה מזג אוויר פחות יציב. אין מערכת גשם גדולה כרגע בטווח התחזית, אבל פחות יציב. סוף שבוע מדהים לפנינו, חיית מזג אוויר, תהנו מכל שנייה. דיווחים שוטפים כאן בוויינט כל הזמן. שיהיה לכם יופי של יום. ביי ביי.